הכנסת ציינה היום את יום ההכשרה המקצועית שיזם חבר הכנסת אלי אלאלוף בשורה של דיונים בוועדות ובמליאה. ועדת הכלכלה דנה בהכשרות מקצועיות לעידוד התעסוקה בהייטק ובתעשייה, ושמעה גם נתונים לפיהם תקציב ההכשרות המקצועיות של משרד העבודה והרווחה צנח בהדרגה משנת 2002 ב-80%. גם מספר התלמידים צנח בשיעור דומה. יאנה סורה עדנאי עם הפרטים. בשורה של ועדות ודיונים בכנסת התקיים היום יום עיון בנושא הכשרה מקצועית ביוזמת חבר הכנסת אלי אלאלוף מכולנו, כאשר מכל הנתונים הצטיירה תמונה עגומה. מהדיון בוועדת הכלכלה עלה כי במסלול הכשרות מתוקצבות כ-4,000 תלמידים בממוצע קיבלו הכשרה בשנים האחרונות, זאת לעומת 35,000 שזכו להכשרה בשנת 2002. ב-2002 היה איזשהו, אולי זה השיא בתקציב שהגיע ל-273 מיליון שקלים. וב-2002 הייתה, זאת אומרת, בסוף 2002, 273 מיליון מול כמה תלמידים? 35,000 תלמידים. בשנה שאחר כך התקציב ירד ל-112 מיליון ול-15,000 תלמידים, 14, כמעט 15,000 תלמידים. ומאז רואים ירידה איטית והדרגתית. השוק הזה התרסק לגמרי. זאת אומרת, בסוף הוא מתחיל, אם נרצה להיות קצת יותר עדין, נגיד הוא מראה סימני התאוששות מצד הממשלה, אבל הוא עדיין לא עומד בכלל אפילו קרוב עם הנתונים שהיו בעבר. למרות העלייה במתן הכשרות מתוקצבות בשנים האחרונות, עדיין אין מספיק עידוד בשוק העבודה להכשרה מקצועית. כמו כן, המימון החלקי שמגיע בתור החזר כספי מקשה על דורשי עבודה לעבור הכשרה. אתה קודם כל צריך לשלם, ורק אחר כך אתה יכול לקבל. אז אם מובטל, אם אם חד-הורית צריכה ללכת ולעשות איזשהו קורס, ונניח שהוא עולה 10,000 שקל והיא אמורה לקבל בשבילו 8,000, וה-8,000 האלה מחולקים לשלושה או ארבעה תשלומים, היא קודם כל צריכה לשלם, ורק אחרי חודש וחצי, חודשיים לקבל. אנחנו חיים בעולם שבו הכשרה מקצועית זה כל ימי חייך. זה נכון כלכלית קודם כל, כי אנחנו בכלכלה שמתחדשת, משתנה, התעשיות משתנות. זה שבן אדם קיבל הכשרה לפני 10 או 20 שנה, זה לא בטוח יעזור לו באמצעים ובכלים שהיום נדרשים. ולכן הכשרה מקצועית צריכה להיות מבחינה כלכלית חלק בלתי נפרד מהמערכת. האגף להכשרה מקצועית במשרד העבודה לא הצליח לספק נתונים לגבי הצלחתן של תוכניות הכשרה. זאת כאשר בארבע השנים האחרונות המדינה הוציאה למעלה מ-20 מיליון שקלים על סקרים ומחקרים בנושא. מה אנחנו רואים? מציאות שבה לא משתלם לעבוד. לא משתלם להכשיר את עצמך. גם לא משתלם כלכלית, וגם אם תכשיר את עצמך בקורסים הקיימים, שגם הם לא עברו רענון, כי אם הקשבתי טוב במשך כל היום לחמשת המקצועות, ההכשרות היותר מבוקשות, הם בכלל לא בעלימה לעולם העבודה. ובטח לא לעולם העבודה המשתנה. לדברי אלאלוף שיזם את יום הדיון, למרות הפוטנציאל האדיר של הכשרות מקצועיות לכלכלה, היחס לתחום מזלזל ואין באמת מדיניות סדורה בעניין. הכשרה מקצועית היום, בצרפתית שלי אומרים, זה הקרוב העני. אנחנו מתווכחים, ואמר את זה לפניי חבר הכנסת חאג' יחיא, אי אפשר להתעסק בדבר רציני עם תקציב של 130 מיליון שקל בשנה. תחום ההכשרה המקצועית בישראל הוזנח בעבר, וכמו הרבה תהליכים כלכליים שמתרחשים מתחת לרדאר, במיוחד כאלה הקשורים להון האנושי במשק, הנזקים מתגלים רק לאחר זמן מה, וקשה לתקן אותם מהיום למחר. גם נגידת בנק ישראל התארחה היום בכנס בעניין. היא הסבירה מדוע השוק הפרטי לא מפתח את ענף ההכשרה המקצועית, מה שמצריך יותר מעורבות ממשלתית. החברות הפרטיות לא יעשו הכשרה מקצועית שהיא תורמת לא רק למיומנות הספציפית שנדרשת במפעל שלהם, אלא נותנת בעצם הון אנושי שהוא יותר רחב, ושהעובד יכול לאחר שהוכשר לעבור לכל מפעל אחר. ללא ספק הדיונים בכנסת הציפו את הבעיות שקיימות מזה שנים. עכשיו רק השאלה אם המעקב אחר הבעיה יתקיים, והאם יש כוונה אמיתית לפתור אותה?